כשהייתי קטנה, הייתי בלונה פארק עם המשפחה שלי. הייתי בת 7 בערך ומתתי על רכבות הרים, אז אתם יכולים רק לדמיין את ההתרגשות שלי כשאני רואה בפעם הראשונה את הבלק ממבה. הלב שלי דפק, באמת, רצתי בכל הכוח ככה בספרינט, ילדה קטנה מתפתלת בין אנשים בתור וזה, ואז נעצרתי. קלטתי שאני לבד. נכנסתי לפניקה, איפה אמא? איפה אבא? מה קורה? ואז שמעתי אותם. ככה מהמרחק קוראים לי, תמר, תמר, שמעתי אותם. אפילו בלי לראות אותם, אפילו בלי שאף אחד יגיד לי, אלה ההורים שלך קוראים לך. ידעתי לזהות אותם. איך זה קרה? קטגוריזציה. זה תהליך מדהים שמתרחש במוח באופן ממש טבעי, שבעצם המוח יודע לקטלג גירויים מתאימים למקומות שלהם במוח. אז נניח, אמא שלי, אני יודעת לקטלג את הקול שלה למקום המתאים שלו במוח. הקטגוריזציה הזאת קורית בהרבה מאוד מובנים שונים, גם במובן מוחשי ובמובן ויזואלי, אבל אנחנו נתמקד בזה השמיעתי. למה? כי בעצם התהליכים שלו מתרחשים בקורטקס השמיעתי, שנמצא ממש פה. מה זה הקורטקס השמיעתי? זה אזור במוח שאחראי על עיבוד מידע אודיטורי, עיבוד מידע שמיעתי. ומעט מאוד ידוע עליו בספרות, אז אנחנו רצינו לגלות עליו עוד. איך עשינו את זה? בשני ניסויים. הניסוי הראשון היה ניסוי התנהגותי והשני היה ניסוי אנטומי. בניסוי ההתנהגותי אנחנו בעצם לימדנו עכברים תהליך קטגוריזציה, לימדנו אותם לעבור קטגוריזציה, ולבטא את זה באופן התנהגותי. ואז בניסוי השני, בניסוי האנטומי, אנחנו בעצם הסתכלנו על הקשרים האלה במוח. הסתכלנו על הקשרים שבין האזורים האודיטוריים לבין האזורים שמתרגמים מידע להתנהגות. וראינו באמת מה טיב הקשרים ואיזה אזור הכי שולח הכי הרבה מידע, וככה בעצם הסקנו שהתחנה הכי גבוהה בהיררכיית התחנות האודיטוריות שקוראים לה TA, היא בעצם יש לה חלק מאוד חשוב בתהליכי למידה שבאים, בתהליכי למידה אודיטוריים שבאים לידי ביטוי בהתנהגות. וזה המחקר שלי בקצרה.